היסוד לשמור על כל מה שמשרד הבריאות מחליט ומוציא. אנחנו גם נפרסם, יש באינטרנט את כל הדברים, גם לאלה שאין להם אינטרנט, אנחנו הולכים לפרסם היום ומחר הודעות גם בעיתונות, בכלי התקשורת, בדיוק מה אנחנו דורשים, מה אנחנו הולכים לעשות, שיהיה ברור. מתברר שחלק גדול מהדברים היו אנשים שנפגעו באיטליה ולא דיווחו בדיוק מה, איפה היו, ועד שהגענו לכל המקומות זה קצת היה בעיה, ואנשים נפגעו בכל הדרך. אנחנו לא נסס לעשות שום דבר, גם אם זה לא פופולרי, אם זה נוגע לבריאות. לא יעזור לאף אחד. אנחנו ממונים על הבריאות, זה האחריות של משרד הבריאות, של ראש הממשלה, ואנחנו נעשה את הכל להחמיר גם מה שצריך. אנחנו כנסים מעל 5,000 איש לא נאפשר, עד 5,000 נאפשר. אנחנו גם אומרים שגם בחוץ לארץ כנסים, אנחנו לא אוהבים בכלל שאנשים יבואו להשתתף בכנסים, משם באים מכל העולם, ואין לנו שליטה מאיפה הם באו, במי היו מגע. וכפי שאמר, כפי שאמר ראש הממשלה, אנחנו מדברים כרגע ב, לא רוצה חלילה לקרוא לזה מגפה, אבל זה לא רחוק מזה. וזה עולמי, יש מדינות שכבר כולם עובדים וכבר עושים כל מיני צעדים, ויש מדינות שעדיין לא הפנימו עד כמה חמור המצב, גם את זה יש. אנחנו משרד הבריאות בודקים את זה כל יום, פעמיים ביום, ולא נסס להציע הנחיות מסודרות. תודה רבה. אני אתחיל בסקירה קצרה של המצב. נכון להיום יש 15 איש שחולים בישראל. הדבר הטוב שאנחנו יודעים לומר זה שאנחנו יודעים כל אחד מהאנשים האלה ממי הוא נדבק ומתי. זה אומר שהאירוע הוא בשליטה. יש הרבה מדינות שכבר לא נמצאות שם, יש להם הדבקות שהן לא יודעות את שרשרת ההדבקה. המטרה שלנו היא באמת להקטין את המספר, להאט את הקצב ולשמור ככל הניתן על היכולת שלנו לזהות את האנשים שנדבקים. חזר עכשיו השליח המיוחד של ארגון הבריאות העולמי מסין. המסר שלו היה אחד, תהיו מהירים. דבר ראשון, מהירים בצעדים שאתם עושים, וזה מה שאנחנו עושים כאן. אנחנו לא מאססים ולא מתלבטים. הדבר השני זה להגיע לאנשים החולים כמה שיותר מהר, ולכן אנחנו פותחים מסננת מאוד רחבה. פה אנחנו עושים פי 4 יותר בדיקות מאשר ארצות הברית, וביחס לאוכלוסייה, גם ביחס למדינות אחרות, אנחנו עושים הרבה בדיקות. אנחנו רוצים להגיע לאנשים מהר, ואנחנו רוצים לבודד אותם ואת המגעים שלהם מהר. אנחנו עושים את זה כדי לצמצם את פוטנציאל ההדבקה של אותם האנשים. זה הדרך היחידה בסוף לשטח את העקומה ולהקטין את מספר החולים. לכן אנחנו עושים את זה, לכן אנחנו עושים בידודים שהם באמת במספרים הולכים וגדלים. זה נראה נטל גדול על הציבור, אבל שוב, האלטרנטיבה היא יותר גרועה. אנחנו רואים שמדינות שלא מקדימות ולא עושות את הצעדים שאנחנו עושים, מגיעות למצב שהן נוקטות בצעדים הרבה יותר קשים. איטליה סגרה בתי ספר, סגרה אוניברסיטאות, ביפן מדברים על דחייה או ביטול של האולימפיאדה, ויש הרבה מאוד מדינות שעושות הרבה מאוד צעדים קשים. אנחנו מעדיפים לעשות את הצעדים המעט יותר קשים, המעט פחות קשים, סליחה, קודם, כדי להימנע מצעדים קשים אחר כך. ולכן דיברנו פה על הרחבת חובת הבידוד לשבים ממדינות נוספות, דיברנו על איסור כנסים בינלאומיים גם בארץ, ומי שמשתתף בכנס בינלאומי, יצטרך להיות אחר כך בבידוד בית. אנחנו נאסור על עובדי מערכת הבריאות ומערכות חיוניות אחרות לנסוע לחול כדי לצמצם את הסיכוי שאחר כך המערכות האלה לא תוכלנה לתפקד. ואנחנו גם נאסור אירועים המוניים מעל 5,000 איש. כל הצעדים האלה הם נכונים לנקודת הזמן הזאת. כשנצטרך לנקוט בצעדים נוספים, אנחנו נהיה ראשונים לעשות את זה כדי להבטיח את המשך השליטה שלנו על האירוע. אני רוצה לנצל את ההזדמנות ולומר תודה להרבה מאוד אנשים, לפרופסור סיגל סדצקי שמובילה את הראייה האפידמיולוגית הרחבה ויודעת לשים אותנו תמיד צעד אחד קדימה לפני העולם, לדוקטור ורד עזרא שעובדת מאוד מאוד קשה על הערכות מערכת הבריאות, דיבר ראש הממשלה על מדה, מדה הם שחקנים מאוד חשובים שלנו פה, ביכולת שלנו למנוע את הפוטנציאל של אנשים שעשויים להיות חולים להדביק אנשים אחרים. ולא פחות חשוב מזה, יש בשטח, בבתי החולים,
בקופות החולים, הרבה מאוד צוותים שעובדים בצורה מסורה מאוד, הכל כדי לתת את המענה הטוב ביותר שיהיה אפשר לתת. אני מבין את ההשלכות הכלכליות. אני מבין שאנחנו עושים צעדים שהם לא קלים כלכלית, שפוגעים בפעילות הכלכלית במדינה. אני חושב שאין פה תחלופה בין בריאות הציבור לכלכלה. אם אנחנו לא ננקוט בצעדים האלה, ההשלכה הכלכלית תהיה חזקה הרבה יותר. במקרה הזה, הבריאות והכלכלה הולכים יד ביד, כשהבריאות הולכת חצי צעד קדימה. אנחנו גם פועלים עכשיו כדי לתגבר עוד את מערכת האשפוז, לשפר עוד יותר את הערכות שלהם, גם מבחינת התשתיות וגם מבחינת כוח האדם. ושוב, אנחנו נעשה הכל כדי שכשהאירוע הזה ייגמר יום אחד, אנחנו נסתכל אחורה ונאמר שישראל הייתה מהמדינות שהתמודדה איתו הכי טוב, או בין המדינות שהתמודדו איתו הכי טוב. זאת המשימה שלנו ואנחנו נעמוד בה. תודה רבה.